קבל אלכס. הם מטביעים עליו. יותר מו עשה לה. סכנה. יאללה. זה מה זה. זה לכל היה בטח עכשיו הזמינו לאמבולנס. מה? שמתי אותם פה, אל תדעתי. הרמתי אותם. רציתי לספר שם על יד שי שאוכל, תוכלי גמת, למה זהו, זה כבר מחר זה נזרק. איזה משוגע. הוא מתפלל. בטח הוא חולה. מתפלל? מה, הוא ערבי? לא, ראית את השם שלו, זה לא שם של הערבי, אבל זה שם של משוגע. הוא יושב על אונס. כן, מה?